אנחנו נמצאים בסימן תקפ"ו, סעיף ח'. נזלק לאורכו פסול. למדנו אתמול, אם יש נקב בשופר, הנקב כשר. אם הוא רוצה לסתום אותו, אז יש לנו 3 תנאים. לכתחילה, 2 תנאים בדיעבד. עכשיו מרן מדבר על נסדק, שהשופר נסדק לאורכו, אז מה הדין של השופר? זה פסול. אפילו נסדק קצת, זה כבר נפסל. למה? כיוון שהוא הולך ומוסיף. יש סדק קטן, כשהוא תוקע, אז הכוח של הזה, אז הוא ממשיך אותו את הסדק, ואז הסדק, כל השופר בסוף ייפתח. אז לכן זה נקרא כמו שופר שהוא לא שלם, ולכן אי אפשר להשתמש בכזה שופר. אבל סדק שחודר לעומק, הסדק שמדובר פה זה מצד לצד השני. אם זה רק למעלה איזה פס קטן, אבל לפנים הוא שלם, אז זה לא נקרא בפשטות הסדק. עכשיו אומר המשנה ברורה, הרבה פעמים קורה שבפה של השופר יש איזו פגימה קטנה, הוא קיבל מכה, אז ירד לו קצת, אז זה ודאי שזה כשר, רק מה, טוב לתקן את זה. איך מתקנים שופר? או שחותכים את המקום שיש פגימה, או שממיסים את זה, וככה מחברים את זה, ואז זה נהיה טוב. כן. עכשיו, נמשיך, מרן ואומר, יש אומרים, אפילו בכל שהוא פסול, אלא אם כן ידקו הרבה בחוט או במשחה. ויש אומרים, דווקא ברובו, ואם דבקו, זה דווקא ברובו. אז אומר מרן, יש לנו מחלוקת, הסדק הזה בכמה פוסל. אז יש אומרים שזה פוסק אפילו בכלשהו, ויש אומרים שזה פוסל דווקא אם זה נסדק ברובו. אבל אנחנו תמיד יודעים שיש לנו כלל, יש ויש, אחר כך ויש. אז אם כן, מתי ייפסל השופר הזה? דווקא אם זה נסדק ברובו. אבל אם זה נסדק רק מעט, אז באמת זה לא פוסל את השופר. כמובן שלכתחילה, כשאנחנו מדברים על שופר, והמצווה הנדירה הזו של השופר, אז אנחנו מקפידים כמובן לכתחילה שיש שופר, עם כל ההידורים, עם כל הכשרויות והכל. אבל, זה השופר שיש לו עכשיו, שהוא סדוק, פתאום הוא רואה, יש סדק בשופר, אז אנחנו אומרים שזה כשר, אלא אם כן רובו סדוק, אז זה פסול, אבל אם מעט ממנו, זה כשר. ועכשיו, שאלה, האם הוא יברך על זה, או לא יברך? טוב, יש לי סדק בשופר, אתה אומר שזה כשר. יש פוסלים את זה, אז לפוסלים על זה בכלל לבטלה. האם אומרים בזה ספק ברכות להקל או לא? לא. פה אפשר לברך. למה? כיוון שהמחלוקת היא במצווה, ולא בברכה. אין מחלוקת פה אם לברך או לא לברך. יש מחלוקת אם השופר כשר או לא כשר. אחרי שקבעתי שהשופר כשר, ממילא אני אוכל לברך עליו, ולא שייך לומר פה ספק ברכות להקל. בספר אור לציון כתב, שבאמת יש בדבר הזה להחמיר כדעת היש אומרים כמה. למה? כיוון שהרבי ציון הולך לשיטתו, שצריך להחמיר, כשיש ויש הלכה כביש נכון, אבל לכתחילה צריך להחמיר, כמו הדעה הראשונה. אז לכן, אם יש לו כזה שופר, קח חוט, זה השופר הרצי יש לו, סדוק, זה השופר הרצי יש לו. מה יעשה? קח חוט, קשור את זה חזק, ברגע שאתה קושר את זה, אתה לא נותן לסדק להמשיך לזה, ואז הוא יהיה כשר לכולי עלמא. אומר מרן, אם דבקו כשר ואפילו דבקו בדבק. למעלה, בסעיף הקודם למדנו שאם יש נקב בשופר, ואני סותם אותו בדבק, אז יש תנאים, מתי זה יהיה כשר ומתי לא. לפי הדעה הראשונה, אם אני סותם אותו שלא במינו זה פסול, זה דווקא בנקב. אבל בסדק, אין לי פה חלל. בסדק, יש את כל השופר, הוא פתוח קצת. אז זה שאני מדביק אותו בדבק כדי שהוא לא יפתח יותר, אז זה מותר ואין בזה בעיה, אפילו אם אני מדביק את זה בדבק. ויש? מה אמרנו?
דקה בשופר. פעם הראשון, לא ראית את זה כבר. צריך לשמוע את זה, אבל לא יודע. כן, שם בכלל ספק אם הוא יצא ידי חובה. נכון. גם, את הכלל הזה, זה הכלל של הרדב"ז, המפורסם. מדרג הרדב"ז, אתה מצרף אותו כשיש עוד צירופים. הוא מצרף את הסברה הזאת. טוב, אז על כל פנים, אומר, ויש מי שאומר, שלא קשר אלא כשדיבקו בעצמו, שחימימו באור עד שנפסע וחיבר קצותיו זה עם זה. אז אומר מרן, לא, גם בזה יש לנו מחלוקת. יש אומרים שאם נדבקת בדרך כלל בעיה, ויש אומרים לא, דווקא צריך להדביק אותו בעצמו. דהיינו שיחמם אותו את השופר, הוא קצת ירח, ואז אתה מחבר את זה, וזה הכל טוב. זה אתה לא יכול לעשות כמובן בראש השנה, אז אתה עושה את זה לפני כן. ואם נסדק כולו, אפילו מצד אחד פסול. עכשיו, אם השופר הזה, עד פה דיברנו, נסדק קצת, מחלוקת אם זה כשר או פסול. נסדק רובו, אמרנו לכולי עלמא זה פסול. הדבקתי את זה, זה כשר. עכשיו, נסדק כולו, ודאי שזה פסול. השאלה, האם הוא יהיה לחמם אותו ולהדביק אותו או לא, אז כותב לנו מרן, אפילו חימימו באור וחיבר סדקיו, זה פסול. היה לי שופר, תקעתי בו יותר מדי חזק, כנראה, הוא נזדק כולו. אמרתי לו, מה הבעיה? חמם אותו, חיממתי אותו, חיברתי אותו, עכשיו הוא מחובר. מה הדין? אומר מרן, זה לא יעזור לך לחבר את זה, השופר הזה הוא פסול. למה השופר הזה פסול? הרי אני חיברתי את זה כבר. תשובה פשוטה, ברגע שנסדק כל השופר, אין שם של שופר עליו, נכון? עכשיו זה משהו חדש, זה משהו חדש, אני כבר לא מועיל, ולכן לא יועיל להנמיק אותה. אז בואו נעשה רק סיכום, לגבי נסדק לאורכו. אז אם נסדק לאורכו, מיעוטו, מחלוק. דעת מרן שזה כשר ויש אומרים שזה פסול. צדק, נסדק לרובו לכולי עלמא פסול. הדביק את זה עם דבק זה פסול. מחלוקת. חימם את זה עם השופר בעצמו, זה כשר. נסדק כולו, אפילו הדביק את זה בחימום עם עצמו, גם זה יהיה פסול. עכשיו, זה נסדק לאורכו. עכשיו נסדק לרוחבו. אתה רואה, באורחב של השופר, יש צדק. מה הדין? נסדק לרוחבו במיעוטו, זה כשר. אבל נמרובו, זה פסול. אלא אם כן נשאר מהסדר לצד פיו, שיעור תקיעה. דהיינו 4 גודלים, שנשתער בו כך, כשר. אפילו מעכב את התקיעה, ויש מכשירים ונשתער אפילו שלא לצד פיו. אז אומר לנו מרן כך, מהו השיעור של השופר? המינימלי ביותר. קיבלתי שופר קצר. מהו השיעור המינימלי שהוא כשר? אז כאן מרן כותב לנו כמה? 4 גודלים. יותר פה. 8 סנטימטר. לא יודע. קשה מאוד, כזה קטן. אבל זה השיעור המינימלי של השופר. 8 סנטימטר. עכשיו, אומר מרן, יש לי שופר, יפה מאוד, ארוך, טוב, פתאום אני רואה שיש סדק כמו טבעת סביב השופר. מה הדין של שופר הזה? אז הוא אומר, מה פשוט? אתה רואה מהסדק ועד הפה של השופר. יש לך 8 סנטימטר, יש לך 4 גודלים, גמרנו, השופר הזה קשה. איזה סדוק שם, מה אכפת לי שזה סדוק? זה מהשופר עצמו. אבל אם הסדק הוא תוך ה8 סנטימטר, אומר מרן, בזה אני פוסל את זה. עכשיו, מה היה הדין? שבאמת הסדק הוא ליד הפה של, תוך ה8 סנטימטר. אבל אחרי הסדק הזה, יש לי 15 סנטימטר, אורך השופר. אז אם זה כשר או לא, יש פה שיעור של שופר שהוא ודאי כשר. טוב או לא טוב, זה מחלוקת. לפי הדעה הראשונה לא. לפי הדעה הראשונה חייב שבצד הפה יהיה לך שיעור של שופר. לפני הסדק. אבל לפי הדעה השנייה, לא. אפילו אם יש לך שיעור של שופר מהסדק והלאה, זה גם, זה קשה. למה לא משתמש? אם יש לי סדק, אני לא יכול לחשוב כבר מפה מהפה. למה? יש לי סדק. אז מה? אבל אני צריך שיעור שופר
חייב להיות שיעור של שופר, שאני מחליף אותו. זה השופר, בסדר? אז נגיד, עד כאן זה השיעור של השופר. אז אם יש פה סדק, עגול, כולם זה בסדר. שאלה, אם יש סדק פה, עד פה זה טפח. אז אם יש סדק פה, ופה יש לך שיעור שופר, כשר או פסול. זאת הנקודה שהסדק הוא קרוב לפה ולא רחוק ממנו. כשר או פסול? דעתך פסול. קיבלת לדעת גדולים? זה הדעת מרן. אבל יש אומרים שזה כשר. למה? כיוון שפה יש לך שיעור שופר, אז אתה צודק שמפה עד פה לכאורה יש פה סדק, אז כאילו זה מפסיק. לא, הם אומרים, הם טוענים שזה לא נקרא מפסיק. נכון שיש סדק, נכון אפילו שהוא שינה לו את הכל, אבל זה לא נקרא שזה מפסיק וזה בסדר. להלכה כמובן זה יהיה פסול. עווה? מה עווה? כן, פה בצד הזה יש לך שיעור. מה הבעיה? למה? אני תוקע פה. פה יש סדק. אבל אם הוא לא חתך אותו, מה? פסול. ואם הוא לא חתך אותו, אתה פוסק שפסול. אפשר לצאת מה חנוי, למי שבצד הוא סדק? אפשר. פה אנחנו מדברים שהוא לא עשה את זה. אבל הנה לכם, אם הוא שם אותו במים חמים וסתם אותו, בסדר? הלאה. סעיף י' דיבק חול לא מעכב, כל זה בסדק, מה שהסדק, כשאתה תוקע, הוא מתרחב. חול לא מתרחב, משהו הוא. בנזדק לכל האורך פסול, אפילו שהוא הדביק אותו בחימום. בנזדק לרוחב, אז זה תלוי איפה זה נמצא. אם יש לך שיעור בשופר, חוץ מהצדק זה בסדר. אם לא, לחנמי. אם כולו נזדק זה יהיה פסול. אתה צריך להדביק אותו בימינו? או שכל דבר, כל דבק אפשר לעשות? מה זה? זה בסעיף הקודם ראינו שזה מחלוקת אם הוא להדביק בדבק או אתה צריך שיהיה דווקא במינו. זה גם מחלוקת. דיבר... להלכה אנחנו נוקדים שיהיה דווקא במינו. דיבר כשבעת שפרות זה עם זה, האמת שלהלכה לא כל כך נכנסים לסיפור הזה, מה שכן, שנה שעברה או לפני שנתיים, הביאו הרבה שופרות, אני חושב שזה היה במרוקו, לא יודע בדיוק מאיפה זה הגיע, ומלא היו בסדקים. עכשיו, הרבה פעמים אתה רואה סדק, אתה רואה למעלה סדק, אבל אתה מסתכל בתוך השופר, אתה רואה שהסדק לא הגיע לשופר למטה, הסדק הוא רק למעלה, כנראה גם בגלל שמקפלים אותו, אז הרבה פעמים כשזה מתייבש כנראה שנוצר שם הסדקים. בסדר, זה בסדר. סדק, כשאנחנו מדברים, זה נכנס בפנים, ומגיע גם לצד השני, אתה רואה שהוא סדוק, וזה קורה הרבה פעמים, ולכן צריך באמת להיזהר בזה כשקונים שופר, שהשופר יהיה חלק. יהיה חלק כמה שיותר, וגם הפה מאוד חשוב שיהיה חלק לגמרי. אמרנו, אף הפה שיש פגימה, זה קשה, אבל זה לא לכתחילה כמובן, ולכן צריך להשתדל מאוד שהשופר יהיה חלק לחלוטין. יש כאלה שבסוף השופר הם עושים צורה של חומה. ראיתם את זה פעם? בסוף למעלה, בפתח הגדול. בפתח הגדול. בפתח הקטן הם עושים כמו עניבה. בדיוק. בפתח הקטן הם עושים כמו עניבה, הביאו חמים, שתחברו חלומים, ובפתח הגדול הם עושים כמו חומה. בסדר גמור, זה לא דבר שהוא מעכב, זה לא דבר שאמור להפריע, אז זה בסדר. מה? כן, יותר יפה, יותר נחמד. כן, מחביבים את המצוות. היו עושים איזה עניין גדול, זה לא סתם. הבבא סאלי, הזכרתי את זה כמה פעמים, הבבא סאלי היה לוקח את הסרט, כמו שהמרוקאים עושים, סביב הלולב, והיה מקפיד על זה, שיהיה לו סרט. בפונפון למעלה, היה מקפיד על הסרט סביב הלולב, עם הפונפון למעלה, ואחרי סוכות, היה לוקח את הסרט הזה, והיו תופרים לו את זה פה בטלית. הם מצלמים את זה, עשה סרט תחילת כזה, כן, מצווה. כן, מאוד מצווה. טוב, דיבק שבעת שפרות זה
זה עם זה ועשה מהם שופר, פסול. אפילו אם יש בשבר שכנגד פיו שיעור שופר. הוא קיבל שופר קצר. 8 סנטימטר, 10 סנטימטר זה כשר, אבל איך הוא יתקע בכזה דבר? יותר מזה, יבואו ככה לבית כנסת, כולם יצחקו עליו, איזה מין שופר מצחיק זה. אז מה הוא עשה? הוא הלך לבעלי השופרות, היה להם שם הרבה חתיכות של שופר. הוא חיבר אותם, עשה פאזל כזה, חיבר, עשה שופר יפה, גדול וארוך. מה הדין? נגיד שלא שינת הכל. מה היה הדין? זה פסול. למה? התורה אומרת, תתקע בשופר אחד, לא בכמה שופרות. וזה כמה שופרות, הדבקת והדבקת והדבקת, אין דבר כזה. זה לא בריא, זה לא עוזר, וכן יהיה הדבר הזה פסול. מה זה? כן, כמו סרסרת. בסדר. אנחנו עוברים לסעיף י"א, הוסיף עליו כלשהו. נסדק לרובו, זה לא מאוד הסברה הזו, כיוון ששם זה באמת אותו שופר. רק יש צדק. התורה אפילו שלאש אומרים, גם אם הצדק נמצא לצד הפה, זה לא מפריע, זה אותו דבר. זה חיבור אחד. מה שאין כן פה, שהוא הדביק לו כמה שופרות, זה אסור. עוד פעם? אם הוא ניסר לגמרי, אחר כך הדביק אותו, זה אותו שופר בעצם. יכול להיות. הוא לוקח שופר ועוד שופר, זה מינו, מה הבעיה? כן, אבל זה כבר נקרא שתי שופרות. התורה אומרת שצריך לתקוע בשופר אחד ולא בכמה שופרות. אתה יודע, כשהוא לוקח שופר וחתך אותו לשתיים והדביק אותו, לא נקרא שתי שופרות. אם כל אחד היה לו קשור משלו, היה לו טפח משלו. מה זה עוד פעם? הוא לקח שופר, הוא חתך אותו חלק ואחד הדביק אותו. זהו, זה אני לא יודע. חלק בנפרד, יש לו קשור בנפרד. אז זה נקרא שתי שופרות? אני לא יודע. זה באמת שאלה שהוא שאל. היה כמו סדק, אני יודע מה היה לו. היה לו סדק, השופר היה נסות בשביל להדביק אותו. לא, היה לו סדק. צריך לשאול שאלות שלו. זה מיוד אפילו. בעיקר שופר לחתור אותו בשביל להדביק אותו. מה זה יקרה? זה תורה ולהדביק. נתן לך תשובה. היה סדק, נוריד את המקום של הסדק. בטח שאפשר. טוב, קופונים, אני לא יודע התשובה לזה, אנחנו נתקדם. כן, אומר מהר"ן, נוסיף עליו כלשהו. זה בערך אותו סעיף כמו בסעיף י', רק פה מה מדגיש את זה יותר, בין במינו, בין שלא במינו, פסול, ואפילו היה בו בתחילה שהוא שופר, בין אם הוא הוסיף בסוף, בין אם הוא הוסיף בהתחלה, כל תוספת שהוספת על השופר, פסלת את השופר. אבל מה נותן תשובה? בין במינו. מה זה במינו? לא פתח במינו. בין במינו. לא, בין במינו הכוונה משופרות אחרים, אבל שופר. מה זה בין שלא במינו? שלא במינו, זה לא בשופר אחר. שלא במינו עשה, לקח את השופר, בסוף עשה איזה חתיכת פלסטיק כזאת יפה, שיראה יפה. זה נקרא שלא במינו. ובמינו הכוונה שמשופר עצמו. אפשר לבקר פה ושם. י"ב, הפכו ותקע בו לא יצא. מה הכוונה הפכו? במר"ן, בין הפכו כדרך שהופכים החלוק, שהחזיק פנימי לחיצון. ושניחו כמות שהיה אלא שהרחיב את הקצר וקיצר את הרחב, בו הדין אם תקע במקום הרחב פסול. בעצם, איך אפשר להפוך אותו? לא בגד. השופר עצמו הוא לא עצם. הוא דומה לעצם, אבל הוא לא עצם. העצם נשאר על הראש של העין, אתה לוקח רק את השפופרת. והעובדה היא, שאתה מחמם את זה, אז אתה רואה שזה מתחיל למס. עצם לא הייתה נמסה. זה חומר כזה כמו גומי, לא יודע כמו מה. אז הוא לקח את זה, חימם את זה, והפך את זה. או שהרחיב את הקצר וקיצר את הרחב. אז זה לא נקרא, זה פסול. למה? כיוון שכתוב, והעברת דרך העברתו. תהיה כמו שהוא גדל, כמו שהוא קיים. אל תשנה פה את מעשה בראשית בשופר הזה. לכן אומר הרמה,
אותו דבר אם הבן אדם הזה היה יצירתי, במקום לקחת את השופר מהצד הקצר, ראה שהוא יכול לתקוע גם מהצד הרחב. לקחת את השופר מהצד השני, לקחו לפה ותקע. גם זה לא טוב, למה אתה לא תוקע כדרכו. י"ג. היה... יפה מאוד. יפה. יכול להיות סיבה נוספת, נכון? כדי שהוא יתקע. אז למה אומרים את זה דווקא מהצד הרחב? אני לא יודע, אני חושב סתם, המציאות לא, כאילו כן. מהמקום שאתה רואה את החלל של השופר, אתה רואה את החלל של השופר, ואז אתה אומר את זה כאילו לתוך החלל של השופר. משם יוצא הכל. בסדר, מהצד הקצר נכנס הכל. שם השפה כאילו מפריע לו הכל. הכל שלו הוא מפחד מזה. אפילו מאיפה שיוצא, לא מפריע מאיפה שנכנס, טוב. כן, כן, הוא אמר וינועם. זה הוא אומר וינועם, אבל ידוע הדבר הזה שאומר יגע השם בך השטן. לא, זה עושים את זה כשאנחנו לא מצליח לתקוע. סתם ככה קוראים את זה, לא מזכירים את הפסוקים האלה סתם. כן, כן. הוא לא יכול לדבר הוא מצליח לתקוע משהו להגיד לה... אולי בגלל זה מורכב זה מרק, הוא מביא את השטן. הוא שיקור. אני אגיד לך, רק מחכה לך. זה מקבל את הסברה של הרב של אתמול. בטח. היה ארוך וקיצרו. אם נשאר בו שהוא תקיעה, כשר. הוא קיבל שופר ארוך. כבד לו להרים אותו, כבד לו לתקוע בו. אז הוא רוצה לקצר את השופר. אין מניע, אין בעיה. יכול לקצר את השופר מהצד הרחב, הצד הקצר יישאר לו, ויוכל לתקוע בו. זה לא נקרא ששיניתי אותו מבריאתו, כיוון שאני תוקע מהצד שבאמת אני צריך לתקוע בו, וזה בסדר. כן, פעם יש תבואה מחדש, שגם הוא חתך את הצד, הוא קיצר אותו מהצד הקצר. והשאיר את הצד הרחב יותר, גם יכול לתקוע בו. רק יתקע מהצד הקצר יותר, ולא מהצד הרחב יותר. טוב, שאלה, הסעיף, כן. ידעי, גרדו מבפנים, או מבחוץ, עד שהצעו דק מאוד, כמו גלד, כשר. מה זה גלד? גלד זה כמו קליפה. על הפצע. אז הוא רוצה שהשופר יהיה דק. בדרך כלל השופרות העבים, יש להם קול עבה. והשופרות הדקים הם כמו צרחה כזו. כנראה הוא אוהב את זה, עשה את זה דק, אין בעיה, אז הוא לא פסל את השופר בדבר הזה. תדבב, לא הוציא זכרותו, אלא ניקב בו, כשר. מה זה זכרותו? אמרנו שכשאני לוקח מהראש של העין את השופר, אז העצם מחוברת לעין. מה אנחנו עושים? בדרך כלל חותכים רק את השופר, שחררים אותו, אתה מוציא רק את השופר הלבן. למה זה היה יצירתי? חתך לעין את כל העצם. השאיר אותו מחובר. אחר כך, הביאו לך פעם שופר כזה. אחר כך הוא ניסה להוציא את העצם, הוא לא הצליח. אז מה הוא עשה? לקח מקדחה, עשה חור בתוך העצם, עד הסוף. פתח את זה בראש, וככה יש לו שופר, וואו, יפה מאוד, עם עצם בפנים. וככה הוא תקע, וצריך לתקוע. השאלה, כשר או פסול? תשובה, כשר. למה כשר? זה דרך גדולו. ואין חציצה מין במינו, ולכן זה בסדר. אבל אם מוציא את הזכות ועשה ממנו שופר, כל שניקע בו זה פסול. זה עשה יותר יצירתי. הוציא את השופר, לקח את העצם ותקע בעצם. זה ודאי לא יצא את החובה. בדיוק. זה רק... כן. זה רק עצם עצם. כן, הרב היום. אומר מרן.
ציפאו זהב במקום הנחת פה פסול, שלא במקום הנחת פה כשר. ציפאו זהב מבפנים פסול מבחוץ, אם נשתר קולו כמות שהיה פסול ועימיו כשר. מרן כותב לנו פה את הכללים, ולאחר מכן הוא ייכנס יותר לפרטים. הכלל הוא כזה, אדם בא ואמר, זה לי וענווהו, הוא רוצה שופר יפה, הוא מצפה אותו בזהב. אז אומר מרן, תדע שיש פעמים שאתה פוסל את השופר עם ציפוי הזהב הזה. כוונתך לטובה, אבל מעשיך אינם רצויים. אם הוא ציפה את הזהב במקום הנחת הפה, זה פסול. למה? זה מהווה חציצה. אבל אם זה לא במקום הנחת הפה, זה כשר. זה אחד. אם הוא ציפה את הזהב מבפנים, זה פסול. אם הוא ציפה אותו זהב מבחוץ, זה תלוי. אם נשתייר, נשתנה כל המקומות שהיה, זה פסול. אתה רואה שהזהב השפיע על הכל, אבל אם זה לא נשתנה במקומות שהיה, זה כשר. יש מפרשים מקום הנחת הפה, היינו עובי השופר לצד פנימי שמניח שם פיו. והצד החיצון מן העובי עצמו, קרוי שלו במקום הנחת פה. ויש מפרשים, דעוביו במקום הקצר, ומקום הנחת פה. ושלא במקום הנחת פה, כל אורך שופר מצד הקצר עד צד הרחב. עכשיו, מרן אומר לנו ככה, אתה באת ואמרת, אם ציפאו זהב, ציפאו זהב לצד פיו, זה פסול. מה זה נקרא שהוא ציפאו במקום הנחת פה? מה זה ציפאו במקום הנחת פה? אני יכול להסביר שתי הסברים. כשאני מכניס את השופר על הפה, אז השופר אצלי בתוך הפה. אם אני אומר, החלק הזה שהכנסתי לתוך הפה, זה נקרא הוא ציפאו במקום הנחת פה, ואז זה פסול. או נאמר שבמקום הנחת פה, הכוונה בחלק הפנימי של הפה של השופר, שם הוא ציפה אותו זהב. אז כאילו הכל עובר דרך הזהב. אבל אם הוא עשה את זה חיצוני, הפה שלי נוגע בזהב, אבל בעובי של השופר אין זהב. אז זה כשר. אז זה מחלוקת בדבר הזה. שמה זה נקרא ציפאו במקום הנחת פה? הנחת הפה, הכוונה כשאני מכניס את השופר לתוך הפה, אז בא שם הזהב. לכן מקפידים בזה כמובן, שלא, אם אדם גם רוצה להדר את השופר שלו ולעשות אותו יפה ונחמד, ולעשות אותו עם זהב, שלא ישים זהב במקום הנחת הפה. אתה לוקח את השופר ומניח לשפתיים, אם יש זהב במקום השפתיים. בעובי אין זהב, אבל יש במקום השפתיים. כשר או פסול, אני נוגע בזהב. אם עובר חציצה וזה פסול או לא, מחלוקת. זה המחלוקת. אבל אם זה בעובי של השופר, זה ודאי לכולנו מהפסול. ואם זה בצד החיצוני של השופר ולא שינה את קולו, אז הנה חינם זה יהיה קשה. באמת מאוד מעניין לראות שופר עם זהב. לפי הנחת היד, הצליל משתנה. איך אתה מניח את היד שלו? הוא דק, אבל אם הוא עבה, זה לא משנה, זה לא משפיע עליו. אבל אם הוא קצת דק, זה משנה. מעניין, לא? זה יהיה... זה שינה את קולו או לא שינה את קולו? אז אמרת כגלידה, זה שעושה כל יותר צלול. נכון, אבל הוא אומר, הרי הקול של השופר משתנה על ידי היד שלי. אז האם זה נקרא נשתנה קולו? הרי בזהב אמרנו, שאם הוא שם זהב ושינה את הקול של השופר, הוא פסל אותו. נכון, הוא אומר לך לתפוס את השופר. בסדר, זה שלא יצא להם אוויר מהפה. המציירים בשופר צורות במיני צבעונים, כדי לנאותו לא יפה הם עושים. אומר מרן, אלה שעושים ציורים על השופר, אז הם לא עושים טוב. למה? כיוון שלפעמים על ידי שהם צובעים את השופר, אז הקול של השופר משתנה, ולכן לא יפה הם עושים שצובעים את השופר.
אבל אומר הרמב"ם, שאם הם רק חוקקים על השופר, אז אין בזה בעיה. בדרך כלל חקיקה כזאת, זה לא תוספת, זה לא דבר שזה אמור להפריע, ואין בזה בעיה. אומנם המנהג כך כותב בספר שולחן גבוה, שלא לעשות ציורים, לא לעשות חקיקות, לא לעשות כלום. תשאיר את השופר כמות שהוא, וזהו. אל תיגע בו, לא תיגע בו יד, כדי שלא תיכנס לבעיות. מצד שני, רבן ציון כותב, שיש כאלה שחוקקים על השופר, צורת כותל, צורת מגדל דוד, שיש שופר נחמד כזה, שלא יהיה משעמם. אז הנה חינמי, אומר הרב, אין לנו שום בעיה, כמו שראינו שאתה חוקק בשופר, אין בעיה. כל הבעיה שאתה מוסיף על זה עוד חומרים אחרים, צבע, זהב וכולי, כשאתה מחשיף חומר אחר, אז יש חשש שהוא ישנה את הכל ויפסול אותו. אבל אם זה רק חקיקה, אין בזה בעיה. בתפילה, אסור להתפעל נגד דבר שפעם ראשונה שאתה רואה, הוא מצליח לדעת לך מהשנייה של הכל, של השופר, אתה מתרכז בתמורות, כן, אבל בזה מה החשש שלו? אין בזה כזה חשש. כן. שהיום יעשו את זה מחקיקה, אבל יעשו את זה תוספת. יוסיפו עוד. לכן באמת, השולחן גבוה כותב שלא יעשו כלום. אל תעשה חקיקה, אל תעשה צבע, אל תעשה כלום, כדי שלא תיכנס לבעיה הזאת. י"ג, אם נתן זהב על עובי השופר בצד החכם, היינו הוסיף על כל שהוא פסול. עכשיו דיברנו ככה, אם אני שם על הנחת הפה פסול, מחלוקת איפה זה בדיוק הנחת הפה. לאורך כל השופר אין לי בעיה לשים זהב, רק שהזהב הזה לא ישנה את הקול של השופר. מה הוא עשה? הוא שם בסוף. בפה הרחב של השופר בסוף, הוסיף עוד איזה חתיכת זהב יפה כזאת. זה פסול, פסל את השופר. למה? כיוון שהוא הוסיף על השופר. ברגע שהוספת על השופר מהזהב, התקיעה נעשית גם על ידי הזהב, וכן זה פסול. י"ט, הרחיק את השופר, ונפח בו, ותקע בו, פסול. הוא תפס את השופר ככה, לא שם אותו בפה, עושה ככה, הוא פחד מהקורונה, ואז הוא תקע חזק, יצא קול יפה, יצא תקיעות. או שם את היד ככה, כן. או עם מסכה, תקע עם מסכה. או תקע עם מסכה, כן, מצד הפסק. נכון? אז במקרה כזה, בכל המקרים האלו, זה לא דרך לתקוע ככה בצורה שכזאת, ולכן זה פסול. אי אפשר לתקוע עם מסכה? אפשר, לעשות חור. טוב, הלאה. סעיף כף, נתן שופר לתוך שופר. אם הפנימי עודף על החיצון משני צדדיו, ונתן הפנימי בפיו, ותקע בו, זה קשה. הוא רצה שיהיה לו שופר עבה, אז הכניס שופר בתוך שופר. אז הוא אומר, אז אין בעיה. אם זה השופר, אני כבר מוסיף על זה עוד שופר. אז פה בחוץ, אז אין לי בעיה. יכול לתקוע פה, ויצא הכל מכאן, זה שיש לי פה עוד שופר על השופר, באמצע, זה לא מביא לי בעיה, זה שום בעיה. כן, אתה יכול לעשות את זה. ברור שלא ישנה קולו במה שהוא נתון בתוך החיצון. ואם לאו, אם הוא שינה את הכל, או שאם החיצון בולט, אז זה פסול. כבל. כמו שהוא אמר, אבל אם הוא שם את היד, לא שם את עוד שופר, יכול לשנות את הצליל. לא, באמת זו שאלה נכונה, אני לא יודע. אם הצליל משתנה על ידי היד, נכון, זה לא טוב. כמו שופר. כמו שופר, כמו זהב שראינו, שאם שינה את הכל הזה פסול, יכול גם היד, אם היא תשנה לזה את הכל. אבל מצד שני, איך הוא יתקבל לתפוס אותו? הוא תשנה את הכל בפנים, הרב. הוא צווה בפנים, לא בחוץ. מה בפנים? הזהב, הוא טיפה בפנים. לא, בפנים אמרנו פסול. בחוץ, אם שינה את הכל פסול. בחוץ, הוא שינה את הכל? כן, אם. לא שינה, לא שינה. וכמו שהוא אומר, זה תלוי בעובי של השופר. אם השופר הוא עבה, אז הוא לא ישנה את קולו. אבל אם הוא דק, אז הוא יכול לשנות את קולו. שופר של ראש השנה אין מחללים עליו
יום טוב. אפילו בדבר שיש בו משום שבות. זה נקרא שינוי קול, משהו משמעותי אולי, לא שם איזה בס כזה דק. זאת אומרת, זה סתם משהו מבין בזה, אז הוא מרגיש את ההבדלים בבס כזה, זה משמעותי. אם זה רק שינה את זה מעט. לא, זה, אתה שם את הקוץ קצת שונה, אתה שם טיפה, אתה מרגיש את זה, מי ש... ענת קולו מכמות שהיה. זה שינוי משמעותי. נכון. טוב. אומר מרן, שופר של ראש שנה אין מחליטים עליו ביום טוב אפילו בדבר שיש בו משום שבות. יש קהילה שהכינו את עצמם, קנו שופר יפה יפה יפה, ושמו אותו כמובן בבית כנסת כדי שמחר תבואו ולתקוע. מחר אתם באים, אין שופר. טוב, יוצאים החוצה לחפש את השופר, רואים אותו על העץ למעלה. בא איזה מישהו, רצה להרגיז אותם, שם להם את העץ למעלה. האם מותר לעלות על העץ כדי להוריד את השופר? למה אסור? אז אפילו שזה רק איסור דרבנן, זה בשביל לקיים מצוות עשה דאורייתא, אבל כיוון שיום טוב זה עשה ולא תעשה, אפילו כמו שזה רק דרבנן, באו חכמים ועשו את הדבר. ולהגיד לגוי, וכן למה? להגיד לגוי מותר. למה להגיד לגוי זה מותר? שבות ושבות במקום מצווה, מותר. שאלה מאוד מצליח בכל המושבים שאין אליהם. יום טוב, לא טוב. לא כל המושבים. הוא עשה יום חדש, מה? כן, מחמש את הכלב. בחג לא צריך אותה. בחג לא צריך אותה. כל פעם. לא. לא בחג. בחג לא צריך עירוב, טלטל. אסור להוציא יותר מעל ביממה, אבל טלטל בתוך חיים מותר. פעם קרא את זה בעטרת החיים. פרן שהביא את השופר, שם אותו ברוב חודש למטה, אחר בבוקר באנו ולא מצאו אותו. איפה? זה בחג, הוא ראה במצלמות. בשביל לקחת את זה. ביי. מה עשו? אז הביאו במקום אחר, הביאו עוד את שופר. וואו. פילו. אז תוקע ולא שיש את השופר שלו. זה, אבל לא, גנבו לו אותו מעשה. טוב, הלאה, אומר מרן. כיצד? היה השופר בראש האילן או מעבר הנהר, ואין לו שופר אלא הוא. אינו עולה באילן ואינו הושט על פני המים כדי להביאו. ועל ידי אינו יהודי מותר. למה? להביא שבות לשבות. שבות לשבות במקום מצווה, זה מותר. כן. אז למילא גם מותר לומר לגוי שיביא את השופר מחוץ לתחום, נגיד לו שיבוא לאיסור דאורייתא לא, אבל באיסור דרבנן נהיה מותר. כן. ועל ידי אינו יהודי מותר, כן. פירוש, איסור אמירה לאינו יהודי באיסור דאורייתא הוא משום שבות. דהיינו, כשאני מבקש מגוי שיעשה בשבילי ידליק אש, אז זה נקרא שבות. שבות זה איסור דרבנן. אמרו חז"ל, לשבות מזה אמירה לאינו יהודי. ובאיסור דרבנן, כשאני מבקש ממנו שיעשה בשבילי איסור דרבנן, זה שבות לשבות. אמירה היא שבות, ומה שהוא עושה זה גם שבות. וכל מצווה לא גזרו. מה? להדליק איזה דאורייתא, אז אסור לי להגיד לו. אפילו זה מקום מצווה, כמו פלטה, נכון? להדליק פלטה בשבת זה איסור דאורייתא. לכן אם אדם לא יצליח להדליק את הפלטה, אסור לו בעל הגוש להדליק בשבילו את הפלטה. למה? כי משהו אומר איסור דאורייתא. יש כאלה שאומרים שיש עצה שאם הגוי הזה אוהב צ'ונט. אז שיחבר את הפלטה, כן, שיבטיח לו שכשזה יתרמם הוא ייתן לו צלחת צ'ונט. הכל יהיה... כן, לא, מבין לשתות לבד זה לא עוזר. לשתות זה מחלוקת. פה הוא עושה את זה בשביל עצמו. הוא יודע שהוא יקבל צלחת צ'ונט, אז הוא עושה בשביל עצמו, תגיד לו שמש פה בשר, סתור 8, מה לעשות? בלילה הוא הולך לישון, אם מנתק את הפלטה, חבל על החסמן, אחרי זה בבוקר כמה מחזירה אותה. סמסון, אבל סמסון התחבר חצי
אסור לו לאכול גם. אסור. לא, יש דיון, אדם יכול לאסור על השני, הוא יכול לאסור על עצמו, השני הוא יכול לאסור על השני. אם הוא עשה את זה בשביל השני, אז זה ודאי אסור. אבל פה אם הוא עושה את זה רק כדי להרגיז אותו, אז יכול להיות שאין... כן, אבל אנחנו יודעים שזה אסור. מה? אז זה הדיון. האם השאלה אם האוכל מותר או לא. היא אוסרת עליו את האוכל שלו, זה האוכל שלו, היא באה ומדיקה לו ומחבה לו, שאלה אם היא יכולה לאסור עליו את האוכל שלו. אם אדם יהודי עשה אוכל, אז אסור לכולם לאכול את זה, עד מוצאי שבת. זה שיהודי עשה את זה בשלו, אבל אם אני לוקח את הסיר שלך ומבשל בו בשבת, איך אני יכול לאסור עליך את האוכל שלך? אז יש... ולא ישתוק לגופו. ישתוק לגופו, בדבר כזה לא אומרים, לא. לא, יוצא לו בכוונה. לא, אם לא יתבשל החמין, אז ודאי זה אסור. זה ודאי זה אסור. יכול להתקרב, יכול. בוני, אפשר, זה לא שנעשה משהו. אם זה היה מאוצר כל צורכו, וזה יתקרר שם, אין בעיה. זה אפשרי, כן. זה נקרא שבות ושבות, גם כן. שיגיד לגוי זה מחלוקת, אם זה נקרא שבות ושבות או לא, אז רק במקום שיש סניף, סומכים על זה. אבל אם הגוי הוא ידיק בשינוי, אפשר. אם הוא ידע לעשות את זה. מה זה? יש עצה בשעון שבת, זה כן. זה עצה בשעון שבת. אם הוא שכח למשל להכניס את התקע לשקע, ויש לו שעון בבית, שעון שבת, אז יכול להגיד לגוי, לקחת את השעון שבת כשזה מחובה, ולחבר את זה לתקע, ואז את התקע של הפלטה לחבר לשעון שבת, ואז ידלק נגיד בעוד שעה, אז זה בסדר. למה זה גרמה? ואם התניתי מאוד שאני יכול לגוע בכבלים בשבת, אם אני אצטרך או בשקע, אני צריך לגוע שאני... לגוע... בקשר לתנאה, הבנתי שאנחנו עושים את זה... לא, אתה מכניס לחשמל, אתה מפעיל שעון. אתה מפעיל את השעון, אתה מכניס את השקע ומפעיל שעון. לא עובד, השעון סופק עכשיו. מכניס את השקע, עוד שעה הוא יסתובב. לא. השעון בקיר. כן, השעון בקיר, תקע. אני יכול להכניס לגמרי שעון. נכון? שעון בקיר. רק השעון אתה חבור. שעון בקיר. אם השעון מחובר, אתה מכניס את השעון לתקע, זה בעיה. לא, הוא כבר בשקע השעון שבת. והגוי מכניס את התקע לשקע. לא, אני מכניס. אין חשמל עכשיו בו. אין, אבל זה גם. הרי אתה גורם שזה יתבצל, בעוד כמה דקות. אתה יכול לגוע מוקצה, אין פה, אבל יש פה גם בישול. עכשיו זה מחלוקת גדולה, בדעת הרובדה, אבל פשוט הרובדה עושה בזה. גם הרובדה עושה בזה. זה לא פטנט, תגיד לגוי שמכניס בשעה שבת. מה זה? זה לא נורא איתה. ואני אחרי זה אשים את השקע בתוך השעה שבת. אסור אמירה לגוי. לא, אבל לא נורא איתה. אתה אומר לגוי, אמירה לגוי. אתה אומר לגוי כך, שים את זה בשעון שבת. אתה צריך להסביר לו. הכל פה אמירה. אבל בשביל לצורך מצווה מותר לומר. זה בעיה להגיד לו להכניס את השעון שבת לבד. הוא יכניס את השעון שבת, נו ומה? מה זה יעזור? איך מותר? אסור לך להכניס את השקע. אז מה, אבל זה גם בישול. אתה גורם פה, זה מתבצל הרי. שידלק הבא. אתה דאגת שגר. שיגיד לגוי שיעשה את זה, נו. אסור. סיכום. אני בא הביתה והפלטה מחוברת, בסדר? ולא חיברו אותה לזה. שאני אחבר את זה לחשמל, אסור. איזה אסור אני עברתי? אסור דורייתא. אז אם אלה גם אסור לומר לגוי שיקח את זה ויחבר את זה לחשמל. למה? אז שבות אחת, במקום מצווה, זה אסור. תגיד מצוות עונג שבת, אבל זה שבות אחת, ולכן זה יהיה אסור. אז אמרנו שיש עצה,
שאם יש לי שעון בבית, יש לכל אחד יש שעון לשבת בבית, אז הוא לוקח שעון שבת שם, החוק הוא מחובה, הוא אומר לגוי שיכניס את השעון שבת לתוך, מותר לומר לו, שיכניס את זה לתוך השקל, לא עבר בזה שום איסור. יש פה בעיה שהשעון מתחיל לפעול, לא השעון שבת עצמו, הנורה לא נדלקת, אבל השעון עצמו מתחיל לעבוד, הוא עובד, הוא עושה טיק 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 טיק, שומע אותו עובד, אבל לא אומר, זה איסור דרבנן. למה? כמו שזה נקרא מוליד זרם, הולדת זרם בשבת, זה רק איסור דרבנן. יפה. אחר כך הוא בא, לוקח את התקע של הפלטה, ושם בתוך השעון שבת. הגוי. אז עכשיו, ואחר כך, אחרי 10 דקות זה ידלק, עכשיו תראו, אז זה שבות דשבות. הגרם הזה זה גם איסור דרבנן, שבות דשבות הוא גם יצא מותר. דעת חמיצון אין פה את העצה הזאת. דעת חמיצון. יותר קל. הפוך, דעת חמיצון. דעת חמיצון, עצם זה שסע. דעת חמיצון, עצם זה ששם את השעון שבת בתוך התקע, עבר לצור דעת של בונה. דעת חמיצון יעשו. גם לצורך עולה או ילד קטן, מותר לעשות שבות. אז שבות זה שבות. אני יכול לעשות בעצמי? קשה לי מאוד לענות על השאלה הזאת, כיוון משו"ת יביע אומר משמע שלא. יש מקרים שכן, בחזון עבודה הוא יותר מקל בזה. זאת אומרת לעשות גרמה, שיהיה גרמה בבישול, יש מקום להקל בזה, כן. אם לצורך חולה, אז יש מקום להקל בזה. שאני בעצמי אני אעשה את זה. אז כמובן. אבל לעשות על תקיפה בשבילי, בשביל החולה, ואז אני אוכל את האוכל לעשות איתו גם. גם, במקרה כזה אפשר, שאין חשש שאתה תבצל בשבת. כן? במקרה כזה יהיה מותר. בסדר, אנחנו נחזור ללכות ראש השנה. כן. סעיף כ"ב, אם אינו יהודי הביא שבא מחוץ לתחום, תוקעים בו. אומר מרן, אם יהודי הביא שופר מחוץ לתחום, מותר לתקוע בו. עכשיו, איך מדובר פה? שהוא הביא את זה תוך 2000 ממש, זה רק זכות דרבנן. אז ודאי שזה מותר מצד שבות לשבות. אלא כאן מדובר אפילו שהוא הביא את זה חוץ ל-12 מיל. הביא את זה מרחק יותר מ-12 מיל, 12 קילומטר, הוא הביא את זה מנתיבות. הסתבר שבו. אבל הרי איסור תחומין זה דאורייתא, אז אם כן אומר, אז לומר את זה לגוי, אני אומר לגוי, לך לנתיבות, תביא לי שופר. ודאי אסור. למה הוא יעשה עכשיו איסור דאורייתא? שהוא הולך 12 מיל, גם נגיד שהוא לא עושה ברכב, כן? 12 מיל. אז הרי, אומר מרן, זה מותר. למה זה מותר? שהרי דבר שבא מחוץ לתחום, מותר בטלטול, ולא אסור אלא בחלה או בהנאה. אם אתם זוכרים מגיעי וחביביי, אנחנו למדנו למעלה בסימן שכ"ה, למדנו שאם הגוי הביא מחוץ לתחום, אסור לו לאכול את זה, אבל מותר לטלטל את זה. שופר אני לא אוכל, שופר אנחנו רק מטלטלים, ולכן יהיה מותר לתקוע בשופר, אפילו אם הגוי הביא את זה מחוץ לתחום. ועדין, אם עשה אינו יהודי ביום טוב, מותר לתקוע בו. אם עשה, ועדין, אם עשה אינו יהודי שופר ביום טוב, הוא תיקן את השופר ביום טוב עצמו, יהיה מותר לתקוע בשופר. כמה גילי יכול, לחיבות, דרך חיבורים וכל זה, ממש קרוב. אני מהבית שלו ראיתי. אתה נשתה את המגדל בשדה של ה-200 מטר הזה, אני רואה אותו נתיבות, אז נראה לי, מה כזה? לא, בעין קרוב זה קרוב, זה קרוב. לא, קרוב נתיבות. בסיבובים או כמה גירי פה זה ממש קרוב. רואים, זה ממש קרוב. נכון. אחרי המושבים. אבל עם ישראל היו 12. לא היו בעם. נכון. לא, זה הולך לפי הקרקע, כמובן, זה לא הולך מדידה בעין, זה הולך לפי מה שאתה הולך בפועל. בעין יכול שזה קרוב, אתה צודק, יכול שזה קרוב. נכון, טוב.
ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. לפי